אליאור לוי, פרשננו לענייני פלסטינים. טוב, אתה בא לספר לנו משהו אחר לחלוטין, שהוא לא קשור לפיס, הוא קשור למכירת דירות, בתים וכדומה. ליהודים. נכון. תראו, מתחת לפני השטח, מעבר לכל ההצהרות שאנחנו רואים בין ישראל לרשות הפלסטינית, מתנהל בשטח קרב, ממש מלחמה קרה, בין ישראל לבין הפלסטינים, בכל מה שנוגע לנדלן במזרח ירושלים. מזרח ירושלים ספציפית. ספציפית מזרח ירושלים. עכשיו, זה סיפור שלא החל היום ולא החל אתמול. אני רק מזכיר, מזרח ירושלים, תושבים עם תעודות כחולות, לא אזרחים, לא יכולים להצביע לכנסת, יכולים להצביע לעיריית ירושלים, מרביתם רואים את עצמם כפלסטינים. הסיפור הוא כזה, מלחמה בעצם שמתחילה על מכירת קרקעות, וסוג של קמפיין נגד מכירת קרקעות של פלסטינים ליהודים. הרבה עמותות, בעיקר עמותות ימין, מנסות לרכוש בתים, מבנים, נדלן, כל מה שתרצו שקשור למזרח ירושלים, בהרבה מאוד כסף. הפיתוי עבור הפלסטינים הוא מאוד גדול מצד אחד. מצד שני, הם יכולים לשלם מחיר מופקע. טאב... לחלוטין, לחלוטין. מצד שני, יש לך טאבו שאתה יודע שאם מכרת ליהודי, אתה חשוב כמת, לא פחות מזה. אתה מוקצה לחלוטין, וסביר להניח שמיד אחרי שאתה מוכר, אתה גם בורח לסוג של תוכנית להגנת עדים כזו או אחרת. לאן הם יכולים לברוח? קנדה, ארצות הברית, לאן שרק תרצי. לפני כחודש הסיפור הזה מסלים. למה? הרשות הפלסטינית עושה צעד שהוא מאוד מאוד חריג, עוצרת בן אדם, בעל תעודת זהות כחולה, תושב מזרח ירושלים בשם איסם אקל. איסם אקל נמצא גם ברגע זה במרתפי המודיעין הכללי הפלסטיני ברמאללה, אחרי שהוא כבר חודש עצור שם שוב אזרח עם תעודה כחולה. ומה שבעצם עשה זה מחר בית. החשד, מחר נכס בעיר העתיקה, זה החשד נגדו. ומה ישראל עושה? ישראל מנהלת קרב שקט מתחת לפני, מתחת למכה מה שנקרא, בכל הסיפור הזה. לפני שבועיים ישראל עוצרת את עדנאן רת. עדנאן רס הוא מושל מחוז ירושלים ברשות הפלסטינית, תפקיד בכיר ביותר, בכיר ביותר ברשות הפלסטינית. מושל זה בן אדם שאבו מאזן ממנה באופן אישי, הוא בעצם אחראי על כל המחוז. אנחנו רואים עכשיו את עדנאן רס במעצרו, אגב הוא תושב מזרח ירושלים, תושב סילואן. כאשר אותו עדנאן נעצר, ולא רק הוא, גם קצין בכיר בדרגת אלוף משנה, כשאני מקביל את זה לישראל, במודיעין הפלסטיני, ישראל לא עוצרת בדרך כלל קצינים בכירים במודיעין הפלסטיני. בואו נשמע את עדנאן רת במעצר שלו שקשור לזה, תכף נדבר על זה. שימו לב, הוא מדבר על משהו, אבל הוא לא מדבר עליו באופן מוצר. שוב, אני מדבר איתם על משהו מתחת לרדאר. כרגע בישראל החשד הוא שרת ואותו קצין במודיעין הכללי הפלסטיני היו קשורים למעצר הזה של אותו בחור תושב מזרח ירושלים, איסם אקל. אקל עדיין עצור ברמאללה, עדנאן רת נעצר ביום חמישי, שוב פעם שוחרר אחרי כמה שעות, אבל כרגע הוא משוחרר. בצלאל סמוטריץ' אגב הגיש תלונה במשטרה לעצור אותו כדי להוביל לשחרורו של איסם אקל. ואין לסיפור הזה עדיין סוף, אבל כאמור, מלחמה גדולה מתחת לרדאר בין ישראל לרשות הפלסטינית בנוגע לקרקע. ניחוש שלי, אף יחידה מובחרת לא תיכנס פנימה לשלוף את הבחור אחר. אם עכשיו לא עשו, אז אני מניח שלא ינסו פה להתפוצץ בתנאים אחרים.